שלום וברוכים הבאים לעוד סרטון של פרו-היברו. בסרטון היום אני אדבר למה אנשים רוצים ללמוד עברית. אני עשיתי את הרשימה הזאת בהתבסס על הניסיון שלי כמורה לעברית, ובמשך 3 שנים האחרונות היו לי בערך 400 סטודנטים מכל העולם. אז הנה 5 סיבות למה אנשים לומדים עברית. הסיבה הראשונה והכי ברורה היא כי הם יהודים. הקהילה היהודית הכי גדולה היא באמריקה. בגלל זה רוב הסטודנטים שלי הם מאמריקה. הקהילה היהודית באמריקה היא בערך 6 מיליון אנשים, והם באופן טבעי רוצים ללמוד עברית. גם כדי לדבר את השפה הזאת, וגם לדבר עם המשפחה שלהם בישראל. סיבה שנייה למה אנשים רוצים ללמוד עברית היא כי הבן זוג שלהם, בת זוג שלהם, האישה או הבעל שלהם, הם מדברים עברית או הם ישראלים. למשל, יש להם אישה או בעל הרבה שנים, והם רוצים לדבר איתם לא רק בשפה שלהם, אלא גם בעברית. וגם יש להם ילדים, והם רוצים לדבר עם הילדים שלהם בעברית. לכן הבן או הבת זוג של הישראלים לומדים עברית. סיבה שלישית היא שזה תחביב שלהם. זאת אומרת, הם אוהבים ללמוד שפות כמו גרמנית, ספרדית, והם בוחרים ללמוד עברית. בדרך כלל הם גם רוצים ללמוד ערבית, שזאת שפה מאוד קרובה. סיבה רביעית למה אנשים רוצים ללמוד עברית היא שהם רוצים לעבוד בישראל. בישראל יש תעשייה מאוד גדולה של הייטק. בגלל זה בשנים האחרונות יותר ויותר אנשים ממדינות אחרות באים לישראל כדי לעבוד. המשכורות בישראל בתחום הזה של הייטק הן מאוד גבוהות, וזה למה הרבה אנשים רוצים לבוא ולעבוד בישראל. בדרך כלל בחברות האלה מדברים אנגלית, לכן לא כולם רוצים ללמוד עברית, אבל אם אתה רוצה לעבוד בישראל ולהתקדם, מאוד חשוב שאתה תלמד עברית. סיבה חמישית ואחרונה למה אנשים רוצים ללמוד עברית היא שהם רוצים לטייל בישראל. בדרך כלל האוכלוסייה הזאת של האנשים שרוצים רק ללמוד עברית כי הם רוצים לטייל בישראל היא הקטנה ביותר, אבל היא קיימת. למשל, אנשים שבאים לישראל לחודש או חודשיים, הם רוצים ללמוד קצת עברית כדי לדעת איך להזמין קפה או לדבר קצת עם אנשים. בגלל זה הם לומדים עברית. אני באופן אישי לא ממליץ ללמוד עברית רק אם אתה רוצה לטייל פעם אחת או פעמיים בישראל, כי המוטיבציה שלך לשפר את העברית שלך היא לא הגבוהה ביותר. אלו היו 5 סיבות למה אנשים לומדים עברית. אז אם אתם נמצאים באחת מהסיבות האלו ואתם באמת רוצים ללמוד עברית ולדבר כמו ישראלים, אתם תמיד יכולים לקחת את שיעור הניסיון שלי בחינם 10 דקות 1 על 1 איתי. תודה רבה ונתראה בסרטון הבא.